זה גרוע, אני רוצה, ואני אפילו לא רוצה את זה בכלל. זה גרוע כל כך, שלא אתה לא... זה כל כך גרוע, שאתה אפילו לא מדמיין כמה זה גרוע. זאת אומרת, אני רוצה בלי שאני רוצה לרצות אפילו. כן, אבל עצם הרצון עצמו, יש בו גם את הרצון, ויש גם את החוסר שברצון. עצם הרצון הוא חיסרון. כן, זה מה שאמרתי. אני חסר. מצד אחד, אני רוצה מתוכי. לא, מצד אחד אני רוצה מתוכי. בלי שאף אחד כופה עליי אני רוצה. אף אחד לא כופה עליי, אין לי שום חיסרון, ואני רוצה לצמצם את עצמי. כן. מצד הפוך. אבל עצם זה שאתה אומר, אני רוצה, אני רוצה. לא, אני מבין אותך, אני מבין אותך, לא, אבל אנחנו חייבים להזדהות עם הרוצה. חייבים להזדהות עם הרוצה. מצד שני... אתה כאילו, מצד שני אני לא בוחר את הרצון שלי. החיים זה הדבר הכי גרוע שקרה אי פעם. סתם, לא החיים, גם המוות, הכל הכי גרוע. כל מה שישנו זה הכי גרוע. כאילו, מה זה נותן? שום דבר. רק סבל. ובצד שלישי זה גם לא משנה לי מה אני רוצה, מה לא רוצה. רוצה, לא רוצה, כן רוצה, זה לא משנה. אז אני רק אומר שגם המילה סתם, השאלה מה היא מקיפה בתוכה, ובאיזה עוצמות, ובאיזה דברים. עכשיו בוא נחזור לסיפור הזוגיות. הרעיון הוא שמה שיפה בזוגיות, שאתה בעצם, יש לך מקום, שאתה יכול לבטל אותה אחדות, בתוך הצמצום. עוד פעם, מה שטוב בזוגיות, מה שהכי טוב בזוגיות, זה שיש לך מקום שאתה יכול לבטא כלפיו את האחדות בתוך הנפרדות. זאת אומרת, אני לא צריך לברוח החוצה מהעולם ולהגיד הכל אחד כדי לחוות את החופש. אני יכול להגיד, זה מושלם לא רק על הכל באופן כללי, אלא רק על צורה. כי יש הכל מושלם באופן כללי, אבל בהכל מושלם באופן כללי לא קורה שום דבר, ואז אני פה וזה לא מושלם כדי שנוכל להתנהל, ובתוך הלא מושלם יש לי, הנה, זה הכי טוב. צמצום עוד יותר מצומצם. צמצום שהוא בעצם הרחבה. אני אסביר עוד פעם. שבעצם אתה בצמצום, ואז בזוגיות פחות בטח. אני אסביר, יש... ואז הבנתי שהכל אחד, ונהייתי מאושר. עכשיו, עוד שנה, שנתיים, אני מאחל לך שתשכח שאתה מאושר ותחזור אלינו ותתחיל לסבול. עכשיו, אחרי שתשכח שאתה מאושר ותחזור לסבול, ואם תרצה, מדי פעם צא החוצה לאושר, תהיה מאושר, תחזור אלינו לסבול. כאילו, תעשה נדודי... אני סובל, אבל זה לא באמת. כאילו, אני סובל אותו דבר שסבלתי קודם, כביכול. לא יודע, אמא מציקה לי, ואני גם עונה לה לפעמים... אתה יודע מה זה בכלל סובל? אתה בכלל יודע מה זה לסבול? לא יודע, אולי לא. סבלת פעם? זה מה שמציג לך שאמא שלך התקשרה לך, מזה אתה סובל? אז אתה אני אפילו לא יודע אם אתה יודע מה זה לסבול. לא, אני אגיד לך, סבלתי, פעם. לא, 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 יש. אני אתן לך דוגמה אחרת. נגיד שבן אדם מרגיש את סבל. איזה סבל, שאמא שלי התקשרת אליי באמצע העניינים שלי וקודחת לי במוח, ואני לא יכול להגיד להסביר אותי. כן, אבל זה סבל, אבל זה סבל, זה סבל, זה סבל. אני אגיד לך, מה סבל, נו? סבל, שבוד שבוד נגיד, לא יודע. לא, זה לא סבל, סבל זה תחושה של ריקנות קיומית, של חוסר משמעות, של חרדות, של תסכול נוראי, של פחדים נוראיים. זה סבל, מה זה סבל? אמא שלי אמרה לי למה, זה סבל. לא רציני. מישהו שמרגיש שכל עולמו חרב עליו, שהוא נמצא בקש. תקשיב, מישהו שמרגיש שהוא בכלא לנצח, שמשהו סטני, עוצמתי, חרדתי. אני חושב על אישה וילדים, אני חושב שאולי אני לא אעשה את זה, אז אני כאילו חווה את החרדה, את הסבל של הדבר של וואי, אני לא יודע, אישה וילדים, זכר, וכולם עושים, ואני לא יודע את זה. אז אני חווה את ה... טוב, מה שאני בא להגיד עכשיו, השחרור, לא, השחרור מהסבל הוא על ידי ההבנה של כל אחד. זאת אומרת, לא משנה מה קורה לי, אחד, אין שום סבל. אני לא יודע שום דבר, לא, אין שאלה, כי אני, לא משנה מה עושים לך, אתה לא יודע, אין שום שאלה. אבל באין שום שאלה, אין עולם. אבל חזרת לעולם, למה חזרת זאת פעם, רצית או לא רצית? חזרת לעולם, אתה פה, ועכשיו, מה קורה עם רע לך? אינסטינקטיבית, אתה בורח לאחד, רע לי, אחד, רע לי, לא משנה, רע לי, אחד. אבל הרעיון הוא, שכשיש לך זוגיות, רע לי, יש לי אותה. רע לי, יש לי אותה. רע לי, יש לי אותה. זאת אומרת, כל מה שהיה נכון לגבי האחדות, נכון לגבי. משליך עליו.
זה כאילו נותן לך את המקום לבטא בתוך הנפרדות את השכל של האחדות. למה? כי כדי להגיד שהכל אחד, אתה צריך לצאת מהשכל לגמרי. כי אם יש לך טיפה שכל, אז אתה מבדיל, אז יש לך בעיות. לא, השאלה אם נגיד אני עכשיו חווה סבל, אז אני לא בורח לאחד, אלא אני מבדק. רגע, בוא נחדד את זה עוד טיפה. זוגיות, בסופו של דבר, זה סוג של שיגעון. אתה משוגע, מה? איתה יותר טוב לך? למה? שיגעון, אוקיי? הרעיון הוא שכדי לצאת מהסבל, אתה צריך להשתגע. לגמרי. כי אם אתה בשכל של עצמך, אז אתה עדיין בפחדי, אתה רוצה לצאת מכל החרדות, קח את השכל, מחק. לא יודע שום דבר, שום דבר בשום נושא לא יודע, אין חרדות, אין פחדים, אין טוב, אין שום דבר. אבל כשאתה פה, אתה בשכל. ואם ראה לך אינסטנקטיבית, אתה פה מולך לאין שכל. אין שכל לא יודע, אין שכל לא עולה, אוקיי? אבל הרעיון שכשיש לך זוגיות, אתה יכול בתוך השכל לבטא אין שכל. להגיד, ואותה אני אוהב יותר מכולם. למה לא יודע? זאת אומרת, אתה לוקח. בפועל אתה כן יודע למה, אבל אתה גם לא באמת יודע למה. כי למה אני אוהב את זה יותר משהו אחר? אני יכול להביא אלף סיבות למה אני אוהב אותה, אבל למה אני בכל זאת אוהב את זה יותר משהו אחר? לא יודע. הרעיון הוא שזוגיות יש בזה משהו חולני. למה חולני? כי מה אתה נתפס? מה נתפסת? מה יש לך? לא, זה יותר טוב מזה. כן, לא, לבד לא טוב לך, ולא רק זה יותר גרוע, גם זה יותר טוב מזה, כאילו מה, אתה משוגע? אתה מבין, זה שיגעון, אבל זה מה שיפה בזה, כי אתה לוקח את האחדות של אין לי שכל הכל טוב, ומלביש את זה, אין לי שכל, זה הכי טוב, אין לי שכל, זה הכי טוב, אין לי שכל, זה הכי טוב, זאת אומרת, את האין לי שכל הכל טוב, אתה מלביש אין לי שכל, זה הכי טוב, אה? שאלה, לשמור את זה. עכשיו, למה זה קשה? כי אתה בסיר היפוך. כי אתה גם מבין שזה אחד, אתה גם משכיח מעצמך שזה אחד, ואומר זה טוב וזה רע, ואתה אומר לו, אבל זה יותר טוב מכולם. כאילו, אתה כאילו בורח, אתה כאילו בורח מהאחדות, לתוך נפרדות, אבל אומר לו, אבל אני כן רוצה את האחדות, אז אני לא, אבל אני לא אלך לשורש, אני אלך לפה. אז לא שכחת. כאילו, עוד יותר מוכן. לא רואה את זה, לא רואה את זה. סליחה, מה זה האהבה הזאת? שאתה כל מה חושב על הבן זוג? דמייני. כל מה חושב עליו, וחושב עליו הכי טוב? תראי, יום אחד יהיה לך טוב. יום אחד אולי תגלי שטוב לך. בוא אני רוצה להגיד לפני שם. כן, אני חושב שכחל... מה אתה יודע? לא יודע. בוא נגיד ככה. באחדות, זה המקום שאתה הכי מרגיש משוחרר. עכשיו, הרעיון הוא, זה לקחת את כל התחושות הטובות, ולהלביש אותם על הזוגיות. אבל זה עוד יותר מורכב. למה זה עוד יותר מורכב ממה שזה נדמה? כי אם אתה תיקח את כל מה שאתה יודע על האחדות ותלביש על הזוגיות, אז עוד פעם תצא החוצה לאחדות, ואתה לא רוצה את זה. כי אז אתה גם לא תוכל להתקדם בזוגיות. אז אתה כאילו לוקח את כמה אהבה שאתה יכול, כל האהבה שיש בעולם, אתה מלביש על הבת זוג, אוקיי? אבל את זה עצמו אתה עושה בצמצום. אתה שומע? אתה לוקח את כל האהבה שיש בעולם, מלביש על הבת זוג, אבל גם את זה עצמו אתה עושה בצמצום. כי אתה אומר, אם אני אלביש עליה את כל האהבה שיש בעולם, אז אני כבר לא יכול לאהוב אותה יותר, אז אני כל כך אוהב אותה שאני לא אשנא אחרים, אז אני גם לא אוהב אותה. לכן אני אוהב אותה כמה שאני יכול, אבל אני אוהב אותה קצת פחות, כדי שאני אוכל לאהוב אותה עוד, כדי שאני אוכל לזכור את האחדות. סוף מינוס אחד. משהו כזה בלוק. עכשיו, ואיך אתה יכול להיות כל כך מתוסבך? איך אתה יכול להגיע למצב שכזה תסבוך, שאתה גם מבין שזה אחד, גם חושב שזה שתיים, גם חושב שיהיה יותר טובה, איך אתה יכול להיות כזה מתוסבך? על ידי שאתה לא מוגדר. כי אם אתה בן אדם מאוד הגיוני, אתה אומר, תחליט. או שזה טוב, או שזה רע, או שזה לא טוב, או שזה כן טוב, או שזה אחדות, אתה משוגע. גם אתה לא רוצה את הנפרדות, אתה לא רוצה את האחדות. מה אתה רוצה? תחליט. אבל אם אתה בן אדם לא הגיוני, או במילים אחרות, אם אתה אובר הגיוני, אז אתה יכול גם להגיד הכל אחד. גם להגיד אני לא רוצה את האחד הזה, אני רוצה בנפרדות, וגם אני ממש רוצה לחזור לאחדות, לכן, אבל אני לא אחזור לאחדות, אני אשים את האחדות על הבת זוג שלי, וגם אני לא אשים עליה יותר מדי אחדות, כי אם אני אשים עליה יותר מדי אחדות, אני לא פעם מגיע לאחדות, ואני רוצה אבל להישאר בנפרדות, אני אשים עליה פחות אחדות. בקיצור, זה הפתקה. אני מזכיר לי איזה שיר שכתבתי למישהי, כאילו,
הקראתי לה את זה, וכאילו, זה אומר, בכלל זה שיר על הזוגיות שלי עם המציאות בכלל, אני מעביר אותו עלייך, משאיר אותו עלייך, אני לא בטוח אם זה היה מחמאה או... זה גם יכול להיות ביזוי, זה גם יכול להיות מחמאה. כן, כאילו, מצד אחד, כאילו, מה, אתה משלא אותי, אבל למי אני משלא אותך? זה השאלה. עכשיו, יבוא יום שאתה כל כך תאהב את המציאות, שזה כבר לא יעניין אותך יותר, ואז אתה תגיד לו, אותך אני אוהב יותר מאשר את המציאות. כי את המציאות, עזוב, זה כבר הבנו, זה לא מעניין. לא, את המציאות אני כל כך אוהב, שאני כבר יודע שאני אוהב. אני כל כך רוצה לשקוע בנפרדות. אתה הבנת את הנושא? מה לא הבנת? אני אמרתי לך, אחת הבעיה שלך, זה שיש לך הבנה חלקית. אם לא היית מבינה שום דבר, לא הייתה לך בכלל בעיה, את רואה? כמו הבנו? לא. עוד פעם שקר, היית אומרת, הבנתי חלקית. כי אם לא היית מבינה בכלל, לא הייתה לך שאלה. אני אגיד שאמת, לא הבנתי כלום. מה זה אפשר להגיד? עוד פעם, אפשר להגיד. מה האמת? אם לא הבנת כלום, לא הייתה שום שאלה. שאלי את השאלה. אתה שאלת. מה, אני הבנתי, אמרתי לך לא. אבל באמת לא הבנת שום דבר? שום דבר הבנת. אני לא הבנתי... איך קוראים לי, אתה יודע? אבל לא דיברנו על זה. סתם, בואי תשאלי שאלה. מה השאלה? לא, אתה נקלו חובת אהבה באחדות. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. את בזוגיות? כן. עכשיו, דמייני, שאת מצליחה לאהוב את כל המציאות, באהבה כל כך גדולה, את כל המציאות, עד כדי כך שאת אפילו לא יודעת שאת אוהבת את המציאות. בוא נעשה את ההיפוך. דמייני, שאת מצליחה לסנות את המציאות כל כך הרבה, עד כדי כך שאת לא יודעת שאת שונאת את המציאות. זה אותו דבר, בסדר? עכשיו, דמייני, שאת כמה טובה... זה לא טוב ולא רע, אבל ביחס אלינו זה כאילו שחרור. עכשיו, דמייני שכל פעם שאת רואה את בעלך, את חווה את השחרור הזה. הבנת אותי? אתה מבינה? זה הכוונה, לקחת את השחרור של האחדות ולשים אותו על צמצום. את הבנת מה אני מדבר? כן, אבל אני לא חווה את זה. אני אמרתי שאת חווה את זה? מה הבנת? אבל אל תתאהבי ביותר מדי, כי אם תתאהבי ביותר מדי עד כדי כך, את עוד פעם לא, לא תרצי לאכול, לא תרצי לשתות, לא. צריכה לאהוב אותו, אבל לא עד כדי כך, כאילו שעדיין תרצי לאכול. למשל, דיברת את זה פעם. אתה שתבין, אני מדבר על אהבה שהיא כל כך חזקה, שמרוב אהבה אתה לא רוצה לאכול, לא רוצה לשתות, שמבחינתך אתה לא מרגיש, גם אם צופטים לך, רותחים אותך, אתה לא מרגיש כלום מרוב שאתה אוהב. כאילו, אהבה בכזאת רמה, כלפי הכל, ואז אתה מוותר על זה, או כרצונך או נגד רצונך, ואתה מלביש את זה על צמצום. זה בדיוק, דיברתי עם מישהי על אהבה ללא תנאי. חייבת עם תנאי אחד לפחות, שאם היא אהבה ללא תנאי גמרנו. אם זה בלי תנאים, אולי תראו לבטאו אותו כמישהו אחר. בתנאי שזה אתה. אז זהו, אז חייב לתנאי. אני חושב שאתה אהבה לתה, זה יכול להיות לכל אחד. זה לא... נכון. עכשיו, אבל אם זה להכל באופן שווה,